אז אנחנו משיקים גרסה ראשונה של דאטאבוס. אז זה היום, זה השעה. זה חלק מהאנשים שהולכים לדבר הערב, ואנחנו נעשה סשנים קצרים, 3 דקות, 4 דקות, כל אחד יגיד משהו מהתחום של הפרספקטיבה שלו על הגרסה שאנחנו הולכים ורוצים. בין לבין אני אפקפט קצת יותר, ויש לנו אג'נדה עמוסה. אז אני רוצה להתחיל להזמין את דורית, המנכ"לית של הסדנה. ודורית, מה בפיך?